לקוחות בנק הפועלים. מה הילדים שלכם יקנו בתקציב החודשי שלהם? גלידה, כרטיס לסרט, סליים, הכירו את אפקארד. כרטיס נטען בינלאומי שיאפשר לילדים שלכם לנהל את דמי הכיס באופן עצמאי וגם לקנות אונליין. ולכם, קבלת התראות ב-SMS על כל רכישה, אפשרות להחזיר את יתרת הכסף לחשבון בכל רגע, ובעיקר, ראש שקט. ניתן להזמין את הכרטיס באתר בנק הפועלים, בטלפון כוכבית 2407 או אצל הבנקאי בסניף. פועלים איתכם בכל החלטה.